תקשיבו רגע. אתם לא מבינים מה זה להיות לוחם בתוך עזה. אתם פשוט לא מבינים. אתם לא יודעים מה זה להסתכל על כל הצוות שלך בעיניים, לעשות את תפילת הדרך ולהתחיל להיכנס פנימה למלחמה בידיעה שחלקנו לא נחזור הביתה. אתם לא מבינים מה זה להתקשר לאמא, שיחה האחרונה, בלי להגיד לאמא אני נכנס לעזה, אבל פשוט להגיד לה אני אוהב אותך אמא וכנראה שאני לא אהיה זמין יותר. אתם לא מבינים את ההרגשה הזאת שכדורים שורקים לך ליד האוזניים ואתה אפילו לא מבין מאיפה יורים עליך. אתם לא מבינים את ההרגשה הזאת שאתם הולכים ומסתכלים על הרצפה ועל הקירות ועל החלונות ואתם פשוט לא יודעים מאיפה יצוץ המחבל הבא שירה עליכם כדור. אתם לא מבינים את האדרנלין בגוף של הלוחמים, שאנחנו הולכים בפנים ומבינים שאם לא אנחנו החטופים לא יחזרו לעולם. אתם לא מבינים את ההרגשה הזאת שחבר מהצוות שלכם נפצע ואתם עוטפים אותו ואתם קושרים אותו ואתם בודקים שלא יורד לו דם משום מקום בגוף ואתם מעלים אותו על אלונקה ושולחים אותו לאיזשהו מסוק ואתם לא יודעים בכלל אם הוא יצא מזה בחיים ואתם בזמן הזה ממשיכים להילחם כאילו המקרה הזה לא קרה לפני רגע. אתם פשוט לא מבינים את זה. אתם לא מבינים מה זה פיצוץ של פצצה של מטוס שמפילה בניין ליד הבניין שאתה נמצא בו. אתם פשוט לא מבינים. אתם לא מבינים את זה. ואז אנחנו חוזרים הביתה לשגרה משעממת, חסרת משמעות, לא עם אותו אדרנלין כמו שהוא היה בתוך עזה. חוזרים לעבודה שאנחנו לא מרגישים במשמעותיים כמו שהרגשנו שם. חוזרים לזוגיות שקשה לנו להתנהל שם כי הבת זוג לא מבינה שום דבר ממה שאנחנו עוברים, כי היא פשוט לא מבינה. ובעבודה לא מבינים, ובחברים לא מבינים, והמשפחה לא מבינה, ואף אחד פשוט לא מבין כי לא הייתם שם, היינו שם לבד. הרגשנו משמעותיים, הרגשנו הדבר הכי משמעותי שקיים למדינת ישראל, ופתאום אנחנו חוזרים לכלום, לשגרה שגורמת לנו לא לרצות לקום בבוקר, ולא ללכת לעבודה, ולא להיכנס לקשר זוגי, ולא לעשות שום דבר עם החיים שלנו. זה מה שאנחנו מרגישים. עד שאנחנו שמים קץ לחיים שלנו. וזה מה שעשו 45 לוחמים מאז 7 באוקטובר, שבסך הכל הם הרגישו שאף אחד לא מבין אותם. אז הגיע הזמן שנתחיל להבין. הגיע הזמן שנבין שקיימים בינינו אנשים שהשגרה הזאת היא קשה להם. היא קשה להם כי הם לא מרגישים את מה שהם הרגישו שם.